פול מון זאת מסיבה שמתרחשת פעם בחודש כשיש ירח מלא בתאילנד. וואו. שאלפי אנשים באים מכל העולם לחגוג את המסיבה הזאת. בעיקר ישראלים. ו... כן. צריך לעשות על זה סדרה. יש גם אנגלים ששוטים חובה לעשות על זה סדרה. זה רעיון מעולה. אתמול בערב נערכה הקרנת בחורה חגיגית של הדרמה היומית החדשה של הוד בידור ישראלי, פול מון. נראה לי שזאת תהיה סדרה ממש כיפית, נורא כיפית. אני אגיד לך את האמת, אין לי מושג מה קורה בסדרה, יש 700 עלילות. פול מון מספרת את סיפורה של חבורת ישראלים שטסה לתאילנד וקצת נתקעה שם. כל אחד והסיבות שלו. מה? אתה עושה? הלו? אני אחר מהמעבורת, אתה יכול לחזור? אחד מהליהוקים שעשו הכי הרבה כותרות הוא זה של רוסלנה רודינה, שבאה מרוגשת במיוחד. וואי, אני מתה לראות את זה כבר. מה מרגש? כולה פרויקט קטן. מאוד קטן, משהו שאני רגילה לעשות אותו 20 שנה כבר. אייל ליווה אותך במהלך התקופה הזאת באיזשהו אופן? אייל כמובן היה איתי, אנחנו ישבנו בבית, גם עברנו על הדמויות, הראיתי לו פחות או יותר איך אני משחקת, אם זה אמין, אם זה פחות אמין. כי אתה יודע, הכי קל לעבוד עם מישהו שמכיר אותך כל כך טוב וביום יום בבית. וכן. וגם הנה, הוא פה. מדי פעם היא די עשתה עליי את כל הקטעים כדי לראות איך זה עובד, וברוב הפעמים היא שכנעה אותי, כן. אייל אמנם עזר לרוסלנה ללמוד את הטקסט, אבל יש דבר אחד בתסריט שהוא לא ממש אף עליו. נשיקה עם צחי הלוי. אני לא עכשיו בבוא גיל את שמי, את לא תעשי את הקטע של נשיקה הזאת והפילה את כל הסדרה בגלל קטע כזה. בסדר, אז אתה היה, אני את הפרק הזה כנראה לא יראה, אבל בסדר. תיזהר, אתה הולך להסתבך איתו. קודם כל, היא בטח עושה, סיפרה לו מה היה באמת, ומה זה, אני לא דואג, הכל בסדר. לא עודתי כלום, סתם חמם. סתם מלחיץ, אה? יאללה, צחי, אף אחד לא שומע, אייל ורוסלנה הלכו, איך היה להתנשק עם רוסלנה? למה אתה רוצה לסבך אותי בכוח? עד אין לי זוכר אותך, במהלך הצילומים רוצה לסבך אותי בכוח. אייל ורוסלנה מנהלים כידוע זוגיות צמודה בחיים האמיתיים, אבל בפול מון תוכלו למצוא זוג אמיתי שמנהל רומן גם על המסך, תומר קפון ואורטל בן שושן. היה מדהים לעבוד עם תומר, זה מהמקום גם המקצועי וגם האישי, אבל בסך הכל קרחנה, אתה יודע, ש30 סצנות כל יום, דרמה יומית, נותנים בראש, אין הרבה זמן לראות את החוף בתאילנד. מה זה עשה לזוגיות שלכם? אתה יודע, זה עבודה, זה כזה לא... אנחנו מאוד ביזנס, יודעים לבוא לעבוד, אני חושבת שאנחנו מאוד מקצוענים בקטע הזה. אני מסכים עם כל מילה שלך. נכון. מדהים. היו דיבורי פול מון גם, כאילו, כשלא הייתם בפול מון? לא, תעשה ככה את הסצנה, לא, צחקי ככה את הסצנה, לא, תעשי ככה את הסצנה, זה לא תופסי, זה גם. עכשיו נעבור רגע, הסיבוב אבל, תקשיבי, את באה יותר מדי אינטנסיבי, אז בואי נעשה... לא, אתה יותר מדי, לא, זה יותר מדי רכרוכי, אתה צריך לבוא, לקחת אותה. רק פול מון. אבל מסתבר שאורטל ותומר לא לבד. מה קרה? די, אני אהיה, אין לי כוח. מה, אתה רציני? אנחנו טסנו חצי עולם של המסיבה הזאת. בואו, נו. די. גם אלישה בנאי וסיוון מסת זוג במציאות לועקו לתפקיד זוגי. ברד ואנג'לי. אורטל ותומר יפים יותר, אנחנו מצחיקים יותר. אה, לא מסכים. זה דווקא מאוד כיף, והרבה יותר קליל ממה שזה כביכול אמור להיות. זה מאוד נוח לשחק עם הבן זוג את הבן זוג דווקא. לגמרי, לא צריך מאצ'ינג. בקאסט של פול מון תמצאו שמות של שחקנים מנוסים נוספים, כמו יובל שרף, דניאל ליטמן, עופר חיון, מיכל ינאי, ולראשונה על המסך, און רפאלי. מה אתם רוצים? אתה לא אמור להיות בבית ספר? אתם לא אמורים להיות בעבודה? הוא לא היה יכול להתראיין אתמול, כי דובר צהל לא הרשה. אז ריחלנו עליו עם אחרים. ספרי לי באמת איך היה לעבוד עם און. היה תענוג גדול, באמת. גם מאוד מאוד מוכשר, גם חרוץ. הוא הולך מאוד מאוד להפתיע לטובה. לצידו תשחק גם השורדת במיל לירון רביבו. אני חצי מאוהב, אני חייב להגיד לך. די, נו. די, תודה, נמשיך. טוב. אוקיי. אז את בטח הולכת לעשות לו קטע שעשית לרון אלוף על האי תכף. מה עשיתי לו על האי? אולי יהיה פה איזו אינטראקציה של ערב רומנטי. פחות. הצילומים האינטנסיביים נערכו במשך חודשיים וחצי, מתוכם שלושה שבועות בתאילנד. איך הסתדר באמת עם נורי בכל החודשיים וחצי האינטנסיביים האלה? חיים שלי. איך הסתדרתי? אתה יודע, קודם כל... עזרה, סבתות, אבא, מטפלת, באיזשהו תוך כדי הצילומים הוא נכנס לגן, עברנו קליטה בגן, עברנו הרבה דברים. הייתי די,
די גמורה בתקופה הזאת. אבל בסופו של דבר שכבנו כולנו על החוף בתאילנד ושכחנו מזה. אבל למרבה הצער, לא כל הקאסט זכה לשכב על החוף ולשכוח מהצרות. תשמע, אני צילמתי את תאילנד פה בארץ. אני מבחינתי תאילנד נראית כמו חולון. אתה עדיין שונא אותם שהם טסו בלעדיך? חס וחלילה, התביעה בדרך, כבר לא צריך לסנוע. הכל טוב.